אוקיי, אז זה הנושא שדיברנו עליו קודם, ספרו של עידו נורדן, כותב הספר בעל הבית, נמצא איתנו על הקו, בוקר טוב. בוקר אור, יום ירושלים שמח. יום ירושלים שמח, ואתה בעצם חושף את הסיפור הזה שארז כמעט חוטף מפרצת במוח ממנו, ובצדק כנראה. ארז, קח פה את העניינים, כי אתה זה שזה לוהט בו. ספר שלך שאנחנו מקווים שיצא לאור כמה שיותר בהקדם, הוא צריך לעבור עוד איזשהו תהליך של אישורים וכן הלאה, אבל בספר אתה חושף פרשה שאתמול גם נחשפת אצל אריאל כהנא בישראל היום. מידע מודיעיני שמגיע בימים הראשונים, אפשרות מבצעית לשחרור החטופים. הרצי הלוי פוסל את התוכנית, אבל מרכז הכובד של הסיפור, שמשום מה גם לא מקבל את המקום הראוי בישראל היום, מרכז הכובד של הסיפור, פעם נוספת הרצי הלוי ממדר את הממשלה מהמידע הזה. כן, אני חושב שזה שיטה, זה לא, הסיפור פה הוא לא רק הרצי הלוי, כי זה שיטה שהיא כבר במשך הרבה מאוד שנים, הספר מביא המון סיפורים, והספר התחיל להיכתב עוד לפני השבעה באוקטובר, והשיטה הזאת הייתה לפני השבעה באוקטובר ממשיכה גם אחריה. אנחנו באמת נמצאים בסך הכל פחות משבוע אחרי שהרמטכ"ל וראש השבק מקבלים מידע, אינדיקציות על מה שקורה מעבר לגדר, ומחליטים שהם לא מעדכנים משום את הדרג המדיני, ואנחנו חווים את האסון הנורא ביותר שמדינת ישראל חוותה מאז הקמתה. ופחות משבוע אחרי, שוב יש פה איזשהו מידע, איזשהו התכנות למבצע שהוא באמת אסטרטגי מאוד מהשורה הראשונה. כולנו מבינים את המשמעות, בטח באותם ימים שאנחנו מדברים פחות משבוע אחרי האסון הזה, על האפשרות לשחרר קבוצת חטופים, והרצי הלוי מקבל את ההחלטה הזאת לבד. הוא לא מביא אותה בפני הדרג המדיני. את הדבר הזה אני יודע בוודאות, אימתתי אותו עם ארבעה מקורות שונים, והוא לא מביא את זה לדרג המדיני, ואני חושב שזה הדבר החמור. צריך להגיד, אתה משרת, מותר להגיד, נכון? איפה אתה משרת במילואים ואיפה שירתת? אסור להגיד. לא, רק שאני הייתי, שירתתי באותו, אני במילואים ושירתתי בבור, יחידה שבה אני משרת, יחידה ש... אוקיי. קיבלת, בוא נגיד, הכרת את העובדות בזמן אמת, ולאחר מכן התחלת לעבוד על הסיפור, וכמו שאתה, בנוסף למידע שכתבת בספר, אני חושב שגם בידיעה של אריאל כהנא, הוא השיג פרטים נוספים, גם אימת את המידע וגם השיג פרטים נוספים ממקורות אחרים. נכון, הוא גם אימת את המידע בצורה מאוד ברורה, והמידע שהוא השיג בנוסף, שוב, שאני לא קיבלתי עליו אישור לפרסם, זה אריאל כהנא קיבל, והוא עשה את העבודה העיתונאית הבאמת יוצאת הדופן הזאת. הוא שוחח עם קצינים בכירים מאוד מאוד בצה"ל, שאמרו לו שני דברים מאוד מאוד חשובים. אחד, קודם כל, שבתהליך הזה לא הייתה תמימות דעים במטה הכללי של צבא הגנה לישראל שלא צריך לבצע את המבצע. שני אלופים... היה דיון בעניין. כן, היה דיון, שזה כבר מראה שזה לא איזשהו מבצע קטן שרק עליו. זה לא פנטזיה של איזה קצין משוגע להוט להיכנס ולהילחם, זה לא איזו קפריזה של איזה קצין. מסתבר שזה לא הסיפור לפי המידע שהוא מביא, ומדובר בשני קצינים, שני אלופים שתומכים במבצע, והרמטכ"ל וראש אמ"ן מתנגדים, וזה דבר אחד שהוא מאוד מאוד משמעותי כדי להבין עד כמה המבצע הזה הוא מבצע משמעותי ועד כמה לא ברור בכלל שלא הייתה לו התכנות. והדבר השני זה מידע שהוא מביא על תת אלוף דן גולדפוס, מפקד אוגדה 98, שמתאר שעבד על המבצע הזה במשך 24/7 במשך כמה ימים, אסף אליו כוחות. זאת אומרת, זה לא היה רק בגדר רעיון של מישהו, זה כבר היה, התאמנו והיה כוחות מוכנים. אני לא יודע להגיד ביחס לכוחות אופרטיביים שהתחילו להתאמן לעשות מודלים. אני לא יודע, יכול להיות שכן, אני לא שם. אבל ממה שאומר, ממה שאריאל כאן, המידע שהוא השיג, שוב פעם, אני מסייג, זה לא המידע שאני מדבר עליו, כי אני גם לא מדבר על עניינים מבצעיים, אני מדבר על משהו אחר. במידע הזה אנחנו רואים שממה שהוא מציג אנחנו יכולים לראות שדן גולדפוס גם עד היום חושב שהיה צריך לבצע את המבצע הזה עד היום. זה לא כזה טריוויאלי להגיד, תראו,
אז היה הזמן קודם, ולא היה צריך להביא אותו לדרג מדיני. מבצע שיש בו אפשרות לשחרר חטופים, צריך לבשל אותו, והתשובה שהוא לא בשל, היא תשובה שאזרחי ישראל לא יכולים לקבל אותה. אם הרצי הלב היה הרמטכ"ל ב-76, לא היה מבצע אנטבה. אוקיי. זה ככה פשוט, זה ככה פשוט. אוקיי, עכשיו אני רוצה, אתה אומר שהתחלת לכתוב את הספר הזה בעצם לפני השבעה באוקטובר, הספר בא אל הבית, אז מה בעצם הטענה המרכזית של הספר? יש שני דברים. אחד, יש פה שיטה של פקידות בחירה במדינת ישראל, שהיא לא נבחרת, והיא באה מתוך איזושהי הגמוניה ששלטה במדינת ישראל ולא משחררת את השלטון. וגם אם אנחנו הולכים ובוחרים בקלפי את נבחרי הציבור שלנו, אנחנו בוחרים את השרים שהפקידים ישלטו בהם. כן. אוקיי. עכשיו, יש פה זה רובד אחד, והדרג הפקידותי הבכיר, האזרחי והביטחוני, הוא מתמרן את נבחרי הציבור, הוא בתחושת עליונות כלפי נבחרי הציבור. אנחנו שומעים את הלשעברים באולפנים, אנחנו רואים את זה מאוד מאוד בולט, ומנהלים מדיניות עצמאית לחלוטין. זה אחד. אוקיי. הדבר השני שיש שם, הוא שבקרב הפקידות הביטחונית והאזרחית הבכירה, אין איזון. יש תפיסה אחת ששלטת, ואין מקום לתפיסות אחרות. וכשזה קורה, זה מביא אותנו לאסון קולוסלי כמו השבעה באוקטובר. כשאדם רואה בעין אחת, כשעין ימין חסומה, יש שתי תופעות. אנחנו לא רואים, אין לנו מימד של עומק, ויש לנו המון שטחים מתים. וזה מה שהביא אותנו לאסון הזה. ואתה... זה מביא אותנו, זה לא רק לאסון הזה ברמה הביטחונית. זהו, בדיוק. אנחנו משלמים על זה מחירים כלכליים, חברתיים, מדיניים, המון המון מחירים. אנחנו צריכים לפקוח את שתי העיניים. ובספר אתה מביא עוד דוגמאות לאירועים מהסוג הזה. תן לי עוד דוגמה אחת קטנה ש... יש המון, המון המון דוגמאות. אין לי עוד אחת קטנה, בקצרה. אני אתן דוגמה קטנה שהיא באה מעולמות דווקא אזרחיים. אוקיי, כן. כדי להוציא את זה מהממד גם הצבאי וגם הפוליטי. משהו שהוא לגמרי לא פוליטי. הפרויקט הכי גדול שמדינת ישראל מתעסקת איתו היום בתשתיתי, זה פרויקט המטרו. כדי לקבל פרופורציות, מדברים על עלות של בין 150 ל-200 מיליארד שקל, בדרך כלל בפרויקטים כאלה מגיעים לצחורים יותר גבוהים, בוא נניח שזה יהיה בין 200 ל-250 מיליארד שקל. כן. להבין רגע, כל תקציב התשתית של מדינת ישראל בשנה הוא 40 מיליארד שקלים. אוקיי. עכשיו זו שאלה מאוד טובה, את מי משרת פרויקט המטרו הזה? והרכבת התחתית שהיא, רק להבהיר, פרויקט המטרו הוא פרויקט של רכבת תחתית נוספת לרכבת התחתית הקלה שנבנית עכשיו... כן. בגוש דן, שעדיין לא הוכיח את עצמה, אבל כבר יצאו לפרויקט המטרו. Okay. עכשיו, כשאני לוקח את כביש 6, שעליו עכשיו פורסים מסילת רכבת, שאמורה להביא את התושבים מהפריפריה... כן, המסילה המערבית, מה שנקרא, כן. כן, אנחנו מסתכלים על המסילה הזאת, אנחנו רואים, מסתכלים על המפות של המטרו והרכבת הקלה. בוא נקצר קצת, עידו, כי באמת הזמן... אני מגיע, מסתכלים על המפות ורואים ש... הרכבות האלה לא מתחברות למסילה הזאת של כביש 6. זאת אומרת, מגיעים אנשים מהפריפריה ומצפים להם שיעשו את כל הסיבוב ורק אז יעלו על הרכבת התחתית. עכשיו, זה נובע מזה שאנשים שיושבים שם... מה זה מטופש הרי? בכל העולם זה מתחבר, תמיד זה מתחבר. מה הקשר של הפקידות פה והמשילות? בואו נבין את הנקודה הקריטית פה. כי כשסביב שולחן מקבלי החלטות יושבים אנשים שמבחינתם מדינת ישראל זה מדינת המטרו. גוש דן זה הסיפור, וכל הרכבת התחתית הזאת היא באה לשרת רק את האנשים שגוש דן. מה אכפת להם מהפריפריה? הפקידות גרה בגוש דן. בדיוק. מי שגר בנגב, מי שגר בגליל, יש לשבור את הראש. בדיוק. מדהים, מדהים. ולכן זו דוגמה טובה לזה ש... דוגמה מצוינת. שנגרמים הם לא רק במישור הפוליטי, כן, ויש הרבה כאלה. אבל זו דוגמה. מרתק, אנחנו... אוקיי, אני אחכה... עידו, קבלנו שיחת המשך, נו, בקיצור. שיחת המשך שבה תיתן לנו עוד כמה מהדברים המטורפים האלה. עידו נורדן, תודה רבה. תודה רבה. זה מטורף, הסיפור הזה שהוא מביא סיפור קטן עם המטרו, אבל זה מטורף. יש מלא דוגמאות כאלה, ואני חייב להגיד, מדינת ישראל כולה הייתה אמורה לעסוק היום בסיפור הזה של מידור הממשלה, וכל התקשורת פה מועלת בחובתה. אני מסכים איתך לחלוטין, ו...